הם בעצם חותכים את הגדה לשתיים, זה התפקיד שלהם, כן, הם נמצאים כאן בדיוק בגרוגרת של כל פלסטינאי שצריך להגיע מרמאללה או לשכם. מאז 67 אנחנו קלגסים, אנחנו כובשים, אנחנו מדכאים עם אחר שיש לו קליים על הארץ הזאת, אז אתם נאחזים פה בג'בלאות האלה, בשיניים ובציפורניים, ואומרים, אנחנו לא נזוז מכאן. השאלה אם יש לנו זכות מוסרית, ערכית להיות פה. מה שיש לנו פה, יש לנו ברמת אביב ובגבעתיים. ואם אין פה, אז גם אין שם. אם יש עוד אנשים שרוצים להיות שותפים איתנו פה, בבקשה, אני מאוד מאוד אשמח אם יש אנשים שמוכנים להיות שותפים ל... אבל שום זכויות לאומיות, זה מה שאתה מנסה להגיד. אני יודע. זה בעיה מוסרית, לא? לא, אני חושב שלא. They don't understand that we are people who have been living here for ages, with civilized cities, with culture, with heritage. They don't see that. Because they are still in the middle of their Zionist ideology that they came to a land with no people. No, this is my time. No, you know? Wait. You can help me, please. No, wait. My daughter is very tired. Wait from the ambulance. Yes, I know to stay there, but I have tired. What I do there? Wait for the ambulance. When's the major here? בוקר טוב לכל. אוקיי. جماعه تبنت مريضه يستنى هون. هاي مستنى. لا لورا شوي مشو. خلينا نعمل شوي نظام. ارجع لورا. ركبوا حالكم. تقريبا طبيه للبنات. لا لا لا. אבל את הלחץ אתם יוצרים. אנחנו לא יוצרים. הלחץ לא נוצר מאליו. כשאנשים עומדים פה עם החבילות האלה ועם כל הדברים מהבוקר עד עכשיו, מי יוצר את זה? המחסום ואתם, לא הם. את מסכימה איתי שצריך לבדוק כל בן אדם שעובר מכאן במחסום? ממש לא. ממש לא. הוא נמצא בארץ שלו, במקום שלו. הוא עובר מהעיר הקרובה לכפר הקרוב, ואתם רק עושים לחץ, השפלה, בעיות. בשביל מה זה טוב? חס ושלום. למה הילדה הקטנה הזאת מהבוקר עומדת פה? תסתכל עליה. בבקשה, תסתכל עליה. אתה יודע, אבולי אבותיך באירופה היו אומרים, תשמע, אני לא רוצה להיות יהודי כזה. יהודי שעושה ככה לאנשים אחרים, חיילים שמתאמרים ככה באנשים, זה לא יהודי. חיים, תראה, אנחנו לא עוסקים יום ולילה בהתאמרות באנשים, גם לא מתאמרים באנשים. עוסקים בבנייה, משפחות וחקלאות ותעשייה וכו'. על חשבון הזכויות הלגיטימיות של הפלסטינים. אין להם שום זכויות לאומיות פה בארץ ישראל. לא היה להם אף פעם, לא היו להם שום זכויות לאומיות אף פעם. אף פעם לא היה פה עם פלסטיני במדינה פלסטינית. יש להם זכויות תושב. אם באמת הם יתנהגו כתושבים, ולא ינסו לפגוע בנו. יש דברים שאנחנו עושים בשטחים שלא עושים נקודה. אני לא כותב על הסבל הפלסטיני. אני כותב על הכיבוש הישראלי, על מה שאנחנו מעוללים להם. אנחנו קולעים עם שלם. אבל עם שלם, כל כולו, לא מסוגל ליום אחד של חיים נורמליים, פיסה אחת של חיים נורמליים, שצריך לבקש אישור כדי ללדת בבית חולים, שצריך לבקש אישור כדי לפגוש חבר, כדי צריך לבקש אישור כדי להגיע ללוויה. כי אנחנו במלחמה. אנחנו במלחמה. נגד מי? נגד כל העם הפלסטיני?